אוי. אוי, שנייה, שנייה, שנייה. מה, מי זה? נו, מי זה? מה, בייביסיטר? כן, נופר. אוקיי. בסדר, בסדר, אני בדרך. ביי. מה קרה? יוני ואריק. רבים, היא לא משתלטת עליי. בסדר, עזבים, הסתדרו. לא נשמע ככה. נראה לי אני אחתוך הביתה. אני אחתוך, תמשיכי. לא, לא. בסדר, דווקא מתאים לי. בדלעה. בקש בבית. זה נחשב לי אבל שסיימתי, כן? זה מחבל. שיקרו. איך זה יכול להיות, אמא? כנראה לא רצו שידעו שהיה ביקור של חוצנים בכדור הארץ. כמה זמן את יודעת מזה ולא מספרת לנו? לא הרבה, לא הרבה. אני... אבל הייתי צריכה להגיד לכם את זה בשנייה שידעתי. אני לא מבין, הם לא אומרים לך את האמת אף פעם? לא הייתי רואה את החללית בדיוק במקום שבו אבא נהרג, אז... כן, הם היו מסתירים את זה ממני לנצח. ונראה לך שגם אבא ראה חללית? אני חושבת שזה הגיוני. זאת הפעם האחרונה שראיתי אותו. למה הוא הרג אותו? מה, למה? כי הם רוצים להשמיד אותנו, כי אנחנו בני אדם והם לא. אריק. בסדר? אריק. צביתי.